לשמח את גרשון, גרשון הוא איש מיוחד. הנה גרשון פה מחכה לנו, אנחנו רוצים לברך אותו, לעשות לו שמח, הוא ואשתו, ובריאות טובה. תודה רבה על כל השנים שטיפלת בכל כך הרבה אנשים, את וגרשון וילדה גאולה וכל המשפחה. אנחנו מאחלים לך בשם מערך המתנדבים של עיריית טבריה בריאות וחיים טובים לך ולכל בני המשפחה. אמן. הרבה לא יודעים על האיש הזה. הכי חתיך, הכי חתיך. שהוא עשה דברים מיוחדים ביחידה 101, עם אריק שרון ועם קאצ'ה, ועשה הרבה מאוד פעילות מאחורי קווי האויב שלא סופרו עד היום. זה גרשון. ותודה רבה על כל מה שעשיתם בשביל הרבה אנשים. בריאות וחיים טובים. אני רוצה לומר לשנים רבות וטובות.